יאללה חבר'ה, קובי עוד מעט חוגג 40, תתחילו לזרוק רעיונות. איזה יום הולדת? יש סגר, הכל סגור. אני רק עכשיו יצאתי מהבידוד. גם אנחנו. ולי יבטלו את הבת מצווה. ולי כנראה יבטלו את הטיול עם האורנבוכים. וגם החופשה בקפריסין. לי קבוצת יום הולדת 10. סתם הכנתי חבילה עוברת. חבר'ה, אנחנו קבוצה גדולה פה, אני מבקש לשים מסכות. אבל אנחנו בזום. עוד לא יודעים איך הווירוס הזה מתנהג, יכול להיות שהוא עובר מסכים. יו, אימא לי, אתה רציני, איזה פחד. יו, גם שמעתי שביטלו את מסע פסח. אין מלונות, וסגרו את הקניונים. וגם את המסעדות. והלייזר סיטי. וגם את הקולנוע, וואי. טוב, חבר'ה, אתם צודקים. כנראה נצטרך לדחות הכל לשנה הבאה, עד אז בטוח הכל יסתדר. יו, חברים, אני לא מאמין שאנחנו באותו מצב. עוד יותר גרוע. אני רק עכשיו יצאתי מהבידוד. גם אני. ולי ביטלו את הבת מצווה. ולי ביטלו את הטיול. רציתי לטוס פעם אחת, פעם אחת. מה כבר מבקשתי? פעם אחת. ליום הולדת 11 לא הייתה יותר טובה. סתם הכנתי אותך ולא עוברת. חבר'ה, זה נחשב התקהלות, אני מבקש לשים מסכות. אנחנו בזום. אי אפשר להיות יותר מדי זהירים. יו, אימאלי, אתה רציני? איזה פחד. ליל הסדר חגגנו לבד גם שבועות, סוכות, יום העצמאות. ופספסתי את כל הסיילים ומבצעי סוף עונה. והמסעדות עדיין שגורות. והבאולינג והלייזר סיטי. ויאס פלנט וי-איי-פי. קובי זה קובי, אי אפשר להתעלם. שמתי אתכם על מיוט, אני לא יכול יותר, אני חייב לצאת מפה. איך יוצאים מפה? תרבות על כל דבר זה הכי קובי בי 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 להציג לילדים זה הכי קובי בי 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 עונה בכל מקום גם באמצע תל אביבי מי שחמור אוכל קש זה הכי קובי בי שירו! ערן ומיקה, שירי אלמה תדעו שעוד מהתיכון הוא מת על שלומה, אוי כפרה ועל רונלדו הגדול יאללה יאללה, לשוף למעלה כי תמיד אצלו זה המוטו פוקר פוקר, שחמט שחמט אוהבים אותך קובי קונו מבטר כל יום על שנץ וסוגר את היום עם סרט מזמין עוד גאדג'ט מאלי אקספרס כבר שנים שלא צריך תספורת כדורגל, כדורסל, טניס וכדורת סיבובים מכאן שישית, לא מכבר מסורת מצא שמאחורה הוא דופק מספרת עוד מונדיאל אבל בלי הנבחרת ערן ומיקה, שירי אלמה ידעו שעוד מהתיכון הוא מת על שלומה אוי כפרה והרונלדו הגדול יאללה יאללה שוף למעלה כי תמיד אצלו זה המוטו בוקר בוקר שחמט שחמט אוהבים אותך קובי קונו ימי אגוז תמיד בעוז כבר אז סומן כהירו שים לו סקפי לקאבה פרגית אבל עם דיאט או קולה זירו ולא לשכוח כנפי חם ממחנה יהודה ואם לא רואים אז גם נגנוב פחזניה את ערן מאמן מגיל 3 כבר לצבא אבל נופל מהרגליים כששירים הבילה בו! מרוצים בוצמי קרוספיט זה הכי קובי בי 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 גם לצחוק עם אלמר ולחשוב חיובי בי בי לחניך זה לא קרבי זה הכי קובי בי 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 סקי בכל שנה זה הכי קובי בי קדימה! ומיקה, שירי אלמה, תדעו שעוד מהתיכון הוא מת על שלומה אוי כפרה והרונלדו הגדול יאללה יאללה, נשאף למעלה כי תמיד אצלו זה המוטו
בוקר בוקר, שחמט שחמט. אוהבים אותך קובי קולו. יהיה בסדר. 40 זה לא משבר. יהיה בסדר. רק הולך ומשתפר. יהיה בסדר. אתה איש ברזל. יהיה בסדר. פשוט מודל. יהיה בסדר. ועוד יהיו טיסות. יהיה בסדר. ועוד מלא נסות. יהיה בסדר. אתה תמיד בסיס. יהיה בסדר. ושתישאר בריא.